מן השדות הפראיים של כפר מעש. אל האורבניות הסוערת של תל אביב. הוא מהיר, חזק, מסוכן. הניב הוא היצור הכי צבעוני בסביבה. הניב המצוי הוא יונק זכר בוגר משבט הצפריריים. כשאר בני שבטו, הניב מתאפיין בקומה גבוהה, שיער כהה וגוף רזה באופן טבעי ולא הוגן. על מנת להבדיל בין הניב לשאר בני שבטו, פשוט חפשו אחר הסממן החולף. הסממן יהיה לרוב מוזר וישיל את עצמו תוך עונה או שתיים, כמו נעליים צבעוניות, רסטות, עגיל בטבור, חולצות פוקימון, שפם ומשקפי וינטג'. על אף שסביבתו הטבעית הינה מושבית, החלה בשנים האחרונות נדידה של הניב לעבר אזורים עירוניים. יש הטוענים שלנדידה זו יש השפעה מכרעת על התפתחותו, ואף מתקיים ויכוח קשה ונוקב סביב השאלה: האם הניב הוא היפסטר? הוא היפסטר, ניב היפסטר. הוא לא היפסטר. הניב ניזון בעיקר ממאכל החומוס המקומי, אותה קטנייה נפלאה וייחודית המצויה בעיקר באזור המזרח התיכון. מה שאתה לוקח בדרך כלל? כן, סבבה. גדולה יפה על הכיפה. החומוס הוא מקור כל עונו, ובלעדיו הניב נמצא בסכנת קיום ממשית. הניב הוא יצור קשוח ואכזרי, אף על פי כן הסכנות האורבות לו רבות ומגוונות. כדי לשרוד בסביבה המסוכנת בה הוא חי, הוא מוכרח להגן על עצמו. לשם כך הוא משתמש בשיטות ההרתעה שלו. ריקוד, ושירה. וכן בשיטת ההסוואה שלו. על אף שהניב הוא זן נדיר, יחיד מסוגו בטבע, הוא חי בהומוגניות עם זנים נוספים בסביבתו. חלקם בעלי מטען גנטי דומה, וחלקם בעלי מטען פתח תקוואי דומה. גם עם זנים מהמין השני, וגם עם זנים בעלי 4 רגליים. אך מכל הזנים וצורות החיים כולן, ישנו אורגניזם אחד שהניב חי לצידו, איתו ובגללו, בדואליות וסימביוזה מושלמת.
עד כאן להפעם. זכרו, אם אתם פוגשים בניב, אין צורך לחשוש, הוא לא תוקף. לרוב. במידה והותקפתם, זכרו אין מה לעשות. מה, אתה מבין שאין מה לעשות? מה עוד אני אגיד? וואי, נמרח לו על המשקפיים. צריך מגבון. בואנה אחי, ממש כיף לי. אחי, אני נהנה. כי אני שונא אותה, שונא אותה.